כן, ברק. קיצור, כל פעם שהבעלים שלו טוקי, כל פעם שהבעלים שלו היה יוצא מחוץ לבית, היה עושה שיחות סקס, מתקשר למספרי סקס באינטרנט, אומר לבחורה שם, תתחילי לדבר, יא זונה! איך הוא היה אומר? יא זונה! יא זונה אותך! דברי! כאילו טוקי, אז אתה יודע, הכל מצחיק. והייתה אומרת, וואי, אני רוצה שתבוא אליי, אני רוצה שתראה לי, אני רוצה שתדפוק אותי, אני רוצה שתזיין אותי. והוא כן, יא בת זונה, הייתי שם לך! והיא מדברת, והוא... יום אחד הבעלים של הטוקי לא הבין מאיפה מגיעים המספרים, החליט לשים מצלמה בבית, הוא שם מצלמה, אחרי זה הוא היה בשוק. פתח את המצלמה, רואה את הטוקי, הולך לאינטרנט, חייג, ורואה את הטוקי, הוא קנה לי, אז מצלמה, דברי. הוא משתולל. בא לטוקי, אמר לו, עוד פעם אחת, אני תופס אותך לדבר, שיחות סקס בטלפון, אני מקבל חשבון אשראי כזה, אני צולב אותך. הטוקי אמר לו, בסדר, מה? מה אתה רגשי? הטוקי ענה לו. כולה שיחות סקס, מה אתה רוצה? הוא יצא, הוא הייתה עוד סקוט. הטוקי אמר, בסדר, מה? כולה מה? הוא יצא לבית. הטוקי ישר, רץ לאינטרנט, חייג להם, יא בת זונה! התגעגעת אליי! הוא מתחיל לעשות שיחות סקס. קיצור, מה לקחת? הוא מתחיל לעשות שיחות סקס. קיצור, הוא אחרי חודש קבל חשבון טלפון. בא, לוקח את הטוקי, בלי לחשוב פעמיים, צולב אותו. הטוקי צלוב, 3 ימים וזה, פתאום הטוקי רואה את ישו, גם כן צלוב ככה. אז ישו, תגיד לי, כמה זמן אתה צלוב פה? אז ישו עושה לו 2000 שנה. אז הוא עושה לו, למה עם מי דיברת? עכשיו אתה תספר. למה זה ככה כזה?